כל האסון הזה של הזפת בחופים, והעובדה שהמשרד להגנת הסביבה מהר להוציא על זה צו איסור פרסום, הזכיר לסיפור אחר, שגם בו רב הנסתר על הגלוי, קוראים לדבר הזה קצא. קצא היא מעין החלאה של חברה פרטית, בבעלות ממשלתית. במשך הרבה מאוד שנים היא חסתה תחת צנזורה. לא משנה מה היא עשתה, תמיד היא אמרה, צנזורה, ביטחון המדינה, אפילו כשהיה מדובר בטבע, בקצא לאורך השנים היו המון דליפות. במספר רב מאוד של מקרים, חלק מהם הגיעו לכותרות, כמו אסון עברונה, שאתם בטח זוכרים, משנת 2014. לאורך כל הסיפור, הם כל הזמן מתכסים באיזה הצטלה של חיסיון, צנזורה, דברים שאסור לספר אותם ואסור להגיד אותם. עכשיו מה שקרה לפני כמה חודשים זה שעשו הסכם בין קצא לאיחוד האמירויות לשינוע של נפט. מאות מכליות נפט מדי שנה יגיעו מהמפרץ הפרסי למפרץ אילת, ומשם דרך צינור נפט שסופו באשקלון, הם יגיעו לשווקים באירופה. תדמיינו מה יקרה כשיש מכליות של נפט שקורה בהם משהו, בתוך הים נגיד. מפרץ שלם יכול להתכסות בשחור. בעלי חיים יכולים למות. אוצרות הטבע הכי גדולים שלנו במדינת ישראל יכולים ללכת פייפן. תראו, בדרך כלל כשאני מדברת על גופים גדולים, אז יש להם תמיד את הלוביסטים שלהם, ואת עורכי הדין שלהם, ואת הסוכנים שלהם, ואת האנשים שדואגים להם. אבל הטבע אין לוביסטים, יש כמה עמותות ויש מתנדבים. מדינת ישראל היא מדינה שידועה בתור זו שמוציאה צווי איסור פרסום וחיסיון או כל מיני דברים. בסוף הכל התפוצץ לנו בפנים, בדיוק כמו אסון זיהום הנפט הזה, שכולנו רואים את התוצאות שלו. אז חשובה שקיפות כדי שכולנו נוכל להבין מה בדיוק קורה.